שדובר צה"ל פרסם היום רשמית שכבשנו את החרמון הסורי, הוא נמצא ממש ככה מאחוריי, ואנחנו שמחים על הדבר הזה, מאוד מברכים את אגב, הרבה יותר מושלג ממה שאנחנו רואים מאחוריך. כן, בחרמון יותר הסורי גבוה. הוא יותר גבוה, זה 2,800. כן, תגיד, בלי להיכנס למספרים, איך שורדים כל כך הרבה זמן ללא הכנסות? יש איזושהי רשת ביטחון מהמדינה? מאוד קשה, המצב הכלכלי פה בכלל של כל העסקים בצפון מאוד מורכב, יש עסקים שקרסו, ומפה אני באמת קורא בדרישה, שימו לב, אנשים בצפון קורסים, ומצד שני זו הזדמנות עכשיו שיש הפסקת אש לקרוא לאזרחי מדינת ישראל לבוא צפונה ולחזק את תושבי הצפון, לבוא לבלות פה בכל האתרים הנפלאים. שטח זה, כמה זה משמעותי? זה מאוד מאוד משמעותי, צריך להבין שהחרמון הישראלי זה 7% מכלל החרמון עצמו, והאתר הסקי הוא 1% מתוך ה7%, ככה בוא נגיד שהמצב עכשיו הוא מאוד מאוד אופטימי, ואם זה יישאר ככה וזה באמת יישאר בידי שליטה ישראלית, אנחנו מקווים שנוכל להרחיב.